איזה חרדי נכנס לחנות לתוכים של חרדים, אז הוא שואל על התוכי הראשון כמה זה עולה. המוכר אומר לו, זה תוכי עולה $5,000. הוא אומר לו, למה? מה הוא עושה התוכי הזה שעולה כל כך הרבה? הוא אומר לו, זה קורא את כל התורה בעל פה. הוא אומר לו, יפה. ואז הוא רואה תוכי שעולה $10,000. הוא אומר לו, ולמה התוכי וזה? מה התוכי הזה? מה הוא עושה שהוא עולה $10,000? המוכר אומר לו, זה לא רק שהוא קורא את התורה בעל פה, הוא גם יודע לתת לך פרשנויות. ואז הוא רואה תוכי שעולה $30,000. אז הוא שואל את המוכר, מה עושה התוכי הזה שעולה $30,000? אז המוכר אומר לו, אין לי מושג מה הוא עושה, אבל שתי התוכים האלה קוראים לו כבוד הרב.